пошел. Аба-аба. Сэр. Стэмли. Дальше. Живьё. Потасу. Бло. Теба. Хама. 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 Побед алай. מה? אני עובד עליו? נו! אנגלית. אה, שפה זרה, אוקיי. וור. סליחה. תודה שנייה. תודה. מילה שנייה. כסף. אני. אני יש לי כסף. עובר אלייך. את זוממת. מה יש לך? זה לא מלית, לא יודע. את זומה? ידעתי. וואו פרוסטיטיוט, וואו הוקר, וואו סלאט. בבקשה, קרם שווית עם ירקות שורש, סקלופיני אגן, זאת שווית. לא, לקח לי שעות. תהנו. אוקיי, תודה. אמן.